רדיו 90, יומן 90, חזרנו לכם לשעה השנייה. אנחנו מיד נהיה עם קובי ברדה על מה שקורה בארצות הברית, ואז נתעסק עם הנושאים המקומיים, נהיה בחדרה, נהיה בנתניה, נתעדכן קצת מה קרה אתמול בתקציב של חדרה, נדון קצת מה קרה בתקציב של נתניה, נהיה עם אילן שדה, ראש מועצת מנשה, במעקב רדיו 90 על עתירת שדה התעופה בחדרה. אבל לפני זה אנחנו נתחיל עם קובי ברדה. שלום קובי. אהלן יוטי, מה נשמע? ברוך השם. אז ארצות הברית סוערת, הנשיא טראמפ חטף מכה קלה בכנף, הייתי אומר, נכון? לא יותר מזה. תלוי איך זה, איך אתה מסתכל על זה. אם אתה מסתכל על זה בראייה היסטורית, אני לא יודע עד כמה זה מכה קלה בכנף, כי בסוף הוא הופך חבר ברשימה אקסקלוסיבית של ארבעה נשיאים שעומדו להדחה. בהחלט לא דבר נעים. אבל אם אתה שואל מבחינה פוליטית עכשווית, כן, בהחלט מכה קלה בכנף. אולי אפילו המהלך שיחתום סופית את זה שהוא יהיה הנשיא הבא לעוד ארבע שנים. עד כדי כך זה יכול לתת לו כוח? המהלך של הדמוקרטים כל כך יאדיר אותו בעיני הרפובליקנים? לא בעיני הרפובליקנים, הרפובליקנים לא מעניין, הרפובליקנים הם הבייס, הם ייצאו להצביע בכל מקרה, שזה אגב נושא מאוד מאוד חשוב, כי בחירות מנצחים באמצעות הבייס, אבל מה שאותנו מעניין להסתכל בסקרים האחרונים זה הנושא של העצמאים, איפה יושבים העצמאים על ההקשר הזה. לפני שהתחיל השימוע, היה קרוב ל-50% בקרב העצמאים שתמכו במהלך. בדרך כלל, אחרי שמתחיל התהליך עצמו, ואנשים יושבים ושומעים את התהליך ברדיו או בטלוויזיה ומגבשים את העמדה שלהם, כי זה משפט ציבורי שאכן לדעתם היה דבר כזה, אז בעצם הסבירות בדיוק שהאחוזים תעלה. מה שקרה ומה שאנחנו ראינו פה זה דבר מדהים, כי בקרב העצמאים יש התרסקות של 10 נקודות. איך מגיעה התרסקות? מה, המשפט עד כדי כך הטענות היו חלשות וטראמפ עשה עבודה טלוויזיונית ותקשורתית מדהימה? לא, בכלל לא, כי טראמפ מן הסתם לא הגיע בכלל לצורך העניין. הרי אחד מהטענות שהוא לא הוזמן ולכן היה כל הסיפור הזה. אני חושב שמה שקרה בעיקר בקרב הדמוקרטים זה שהם לא הצליחו להוכיח את הכתב אישום. מה שטראמפ עשה שהוא שלף להם את התסריט שיחה שלו עם זלינסקי, גרם להקרסה טוטלית של כל הטיעונים שלהם. במסגרת כל מהלכי השימוע, כל העדים שהגיעו, יצאו ונכנסו, היה רק עד אחד, עד שקוראים לו השגריר סנדרס, שהוא בעצם היה השגריר לאיחוד האירופי, שבפועל דיבר עם טראמפ. והשאלה שנשאלה, האם טראמפ הורה לך למה שנקרא קוויד פרוד פרו, זאת אומרת לבצע הליך שבמסגרתו הוא נופל תחת סעיף אישום של שוחד. וגם ככה כל זה קובי, אבל ליפול בסנאט, לא? לא, ברור, אני אוסף על רגע הפרדה בין ההליך הפוליטי, שזה ההליך הפוליטי ביותר בהיסטוריה של ארצות הברית. לפני זה יש לנו סך הכל... כן, אבל קובי, אנחנו רוצים לפשט את העניין המאזינים, אני חושב שהנושא הזה מאוד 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 מורכב גם ככה, כי זה תהליכים משפטיים שלפעמים בארץ אנחנו לא מצליחים להסביר מה קורה בממשלת ישראל, להסביר גם בכלל את המבנה האמריקאי עם הסנאט ובית הנבחרים, זה קצת יותר מורכב. אני מסכים איתך, רק חשוב שאנשים יבינו בכל זאת, בנקודה הזאת דבר מאוד משמעותי. אתמול לא היה ולו רפובליקני אחד שהצביע בתהליך ההדחה. דבר כזה לא היה, כי בשעתו כשנעשה אותו הליך נגד קלינטון, שהוא הנשיא האחרון שעמד בפניו הליך כזה, אז חמישה דמוקרטים הצטרפו, אפילו שזה סמלי, אפילו שזה מספר קטן יחסית, זה מאוד מאוד חשוב. פה היו אפס מצטרפים רפובליקנים, ולעומת זאת שלושה דמוקרטים שהצביעו נגד, כי הם פוחדים שטראמפ יצייץ, והם פוחדים מטראמפ. לא, זה לא שפרדים מטראמפ, אני באמת חושב שהתיק עצמו היה תיק חלש מאוד מאוד מאוד. תיק פוליטי עד הסוף מה שנקרא. תיק פוליטי שניסו לתפור אותו בצורה גסה, כי לא הצליחו, הכוונה שבה התחילו, התחרבש להם בדרך, ואז הם ניסו מהיקב ומהגורן. אחד משני סעיפי האישום, זה סעיף שבעצם פגיעה בעבודה של הקונגרס. שזה הזיה, בגלל שמלכתחילה יש הפרדת רשויות. אין דבר כזה שהממשלה פוגעת בעבודה של... בקיצור, הם באו לפגוע בטראמפ ובסוף יחתירו אותו לעוד קדנציה.
ככה עושה הרושם וככה נראה לי, אבל אנחנו עכשיו צריכים להסתכל מבחינת, יש משהו שלא מדברים עליו הרבה בארץ, כמו שאתה אומר, זה הליך מאוד מאוד מסובך ליודעי חן ההקשר הזה, ויש דבר מאוד מעניין, ננסי פולוסי אתמול רומזת, היא יושבת ראש בית הנבחרים, היא רומזת שאם המשפט לא יעשה כפי שהיא רוצה שהוא יעשה, אז היא לא תעביר את תוצאות האימפיצ'מנט, ההדחה, לסנאט. למה היא עושה את זה? היא רוצה בעצם, היא יודעת שכשזה יגיע לסנאט הוא יזוכה לגמרי. לא צריך להיות גאון גדול בשביל להבין את זה. פשוט רואים את מספר האצבעות שצריך מול היכולות. ואז מה שהיא רוצה לעשות זה להשאיר את הנושא תלוי ועומד נגד טראמפ עד הבחירות. הבנו. שבו בעצם הוא עבר רק את חצי ההליך, את הליך האימפיצ'מנט. טוב, אנחנו קובי נמשיך לעקוב. מי שרוצה להבין את טראמפ מוזמן, המפתח להבנת טראמפ, זה השם? נכון. המפתח להבנת טראמפ, אתם מוזמנים לקרוא את הספר. אגב, היום באנגלית יצא, באמזון. מה? מזל טוב, בשעה טובה. תודה רבה. תודה קובי, תודה רבה. קובי ברדה, ראש תוכנית גל בשערי מדע ומשפט, מומחה לפוליטיקה אמריקאית, תודה רבה לך. תותח, תותח. יוסי המקומי, שים לב, הפרטת משרד.